הצפון הוא מקום עם הרבה השראה, ואני רואה בצפון את הפוטנציאל שתמון באנשים הנפלאים שנמצאים פה. בחברה הערבית יש לנו הרבה מוחות. זה נכס שצריך לממש אותו. במיוחד הבנות שלנו הולכות ולומדות את התחומים החשובים ביותר. פיזיקה, מתמטיקה, אלקטרוניקה, המגמות הכי גבוהות. זה פוטנציאל גדול לנו ולמדינה, שצריך לנצל אותו. העתיד של ההייטק במדינה פה בצפון, כי יש לנו כבר את הכל. את הקרקע המוכנה, את האנשים שיש להם את הידע, ואת הרצון העז שאנחנו נמנף את התחום ההייטק באזור הזה. אני אישית, והרבה מהעמיתים שלי מעודדים את הצעירים ללכת וללמוד את ההייטק, את התחומי העתיד.